תקופת צוק איתן, תקופת שובו אחים, אני סטודנט כחלק מתוכנית השירות. התחילו האירועים בעזה, טפטופים, ולמעשה הוחלט על מבצע, וכמו כל לומד, גייסו אותי מחדש. קיבלתי טלפון מפלי, שהיה קצין אג"ם החטיבה, והוא אמר לי שהתפקיד שלי זה להיות מפקד כוח הפינוי של גולני. והתחלתי לברר בעצם מה זה המשימה הזאת של פינוי פצועים, כי זה לא משהו שהייתי רגיל אליו. הדבר הכי חשוב שהבנתי, שאני צריך אנשים מאוד טובים שיהיו איתי, עם הרבה רוח לחימה ורצון לעבוד מאוד קשה כדי לעזור לחטיבה, כי הקרב של גולני בסג'אעיה לא הולך להיות פשוט. הפינוי שלי היה מורכב מארבעה נמרים, עם כוח רפואי של רופאים, של חובשים, פרמדיקים, לוחמים אמיצים, והתפקיד שלנו היה בעצם, בהינתן צורך, לפנות פצועים משדה הקרב. הכוח הזה מורכב בערך שבוע לפני הפעילות. השתדלנו בזמן הקצר שהיה להתאמן כמה שיותר והרבה. בגלל שזה כוח רפואי, רוב התרגולות שלנו ורוב הדברים שהתאמנו עליהם רלוונטיים לדבר הזה. כלומר, איך אני מחלץ הכי מהר מתוך נמר, איך אני מחלץ הכי מהר לתוך נמר, לרענן כמובן את כולם על טיפול רפואי, לרענן על תרגולות של פינוי. ממש עם תחילת הלחימה אני מקבל דיווח בקשר מהחטיבה. כשיש אירוע לא ברור ב-13, הנגמ"ש של החמש חטף פגיעה משמעותית והוא מתחיל להתלקח, ובתוכו יש מספר פצועים, סלש הרוגים, סלש חטופים, שהוא אירוע לא ברור, ושאני אסע לשם עם צמד נמרים מתוך הרביעה. אנחנו מנסים בכל התדרים של הגדוד ושל הפלוגה, תדרי המבצעים הראשיים, תדרי הפינוי, לנסות לעלות ולהבין תמונת מצב ולא מצליחים. תוך כדי הדרך לגדוד 13, אנחנו שומעים ברשת שלהם על עוד אירוע שיש בו כ-10 פצועים כתוצאה מרימון שהכוח השליך, והרימון חזר לנמר והתפוצץ. יש גדוד שצריך להיכנס ללחימה, ובמקביל יש לו שני אירועי קיצון, שני הרנים כמו שקוראים לזה, שהם לא ברורים, ומה עושים? אני מצליח לדבר עם הסמג"ד גנון, להבין את האירועים ממנו ולהגיד לו, נתעסק בלחימה, אנחנו כוח משמעותי, חזק, יש אנשים טובים, לכו תילחמו, אנחנו נתעסק בפינוי. ואנחנו מתחילים בתהליכי הפינוי. בשלב הראשון אנחנו מסווגים את הפצועים, מבינים מהר מאוד את מי כדאי לפנות ראשון, את מי האחרון. הבנו מהדוקטורים שיש בחור עם פציעת בטן משמעותית ביותר, אנחנו מעמיסים אותו לנמר, מעניקים לו טיפול תוך כדי נסיעה, והנמר שלי חוצה איתו את כל סג'אעיה, חזרה לשטחנו בצורה מאוד מאוד מהירה. יורים מסביב מכל הכיוונים, כוחותינו, האויב, הטנקים, עלינו ספציפית. הצלחנו להחביר אותו למסוק על הגדר בשלב מאוד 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 מהיר. בתוך זמן קצר הבחור הזה הגיע לסורוקה. במקביל לאירוע הזה חזרנו לעזור בכל מה שיכלנו לעזור, בין אם זה להחזיר את הנגמ"ש לשטח הארץ, בין אם זה להחזיר כוחות שהם יוכלו לעזור מבחינת צריקות וכל מיני גורמים מקצועיים שנדרשו לאירוע הזה. ועודנו ככה נוסעים חזרה לשטח הארץ כדי להתמקם מחדש, ואז אני מקבל דיווח שאני זוכר אותו עד היום בטונים שלו ובקול, ברשת הקשר מהמיכאי, שהוא היה קצין אג"ם בקדמית, והוא עולה מולי ואומר לי, תנין מעולר, יש לנו הרן בגצר. אני שואל אותו, עמיכה, את הרציני? הוא אומר לי, כן, אני רציני, רק שאני לא בטוח להגיד לך מה בדיוק קורה שמה. שרשרת הפיקוד נפגעה שמה, תנסה להבין מה הולך שם. והאירוע הזה הוא מאוד קשה לחבירה, כי כמו שנאמר, שרשרת הפיקוד נפגעה, ואין מי שיענה בקשר. הם נפגעו מכמות טילים משמעותית שנורתה עליהם, והתקלויות. והכוח הזה היה עסוק בלחימה. החבר'ה, האמיצים שם היו עסוקים בלהילחם, תוך כדי, כבר בלב המשימה, לעמוד במשימה. טסנו לכוח הזה, למרות שהיינו כבר מאוד עייפים, מאוד שחוקים פיזית, אפשר להגיד שגם חלק מהחבר'ה מנטלית. מייסלס פשוט, כמפקד אמיתי, פשוט עם כל הנמרים, דוהר קדימה.
ומנסה ככה תוך כדי תנועה לאתר את המרחב שאנחנו מבינים שהוא המרחב המשמעותי בלחימה, ששם כנראה אנחנו נמצא באמת כל הפצועים. ובעצם אנחנו כוח תחת אש מכל הכיוונים, ולחימה היא קשת של הסיירת, חברנו לכוח כדי לפנות את ההרוגים, לפנות את הפצועים שהיו שם והיו לא מעט. במקביל אנחנו גם דואגים להשאיר ציוד רפואי, כי הכוח השתמש בהרבה ציוד רפואי, אז אנחנו משאירים לציוד רפואי שיהיה להם להמשך. אתם מבינים בעצם שהמשימה העיקרית שלנו היא לא להפריע ולאפשר להם להמשיך להילחם. כמה שזה קשה ויש פצועים והרוגים, הם עדיין בלב משימה, לב משימה חטיבתית. וזו המשימה שלנו, המשימה היחידה שלנו, לפנות פצועים ולאפשר לאנשים להילחם, וזה מה שהכוח הבין מהר מאוד ועשה בשלושת האירועים המרכזיים האלה. ידעתי שאני הולך לקרב אחרי מישהו שהוא מפקד רציני, מקצועי, גם כשאנחנו מדברים על כמה אירועים במקביל, וגם כשאנחנו תוך כדי נסיעה בנמר שהיא לא נוחה כל כך, ופצועים ועולים מולנו מהמסוק ועולים מהמפקדה של החטיבה ועולים מאחד הגדודים, לנהל את כל זה ברוגע, בקור רוח, ולדעת לתת פקודות מדויקות, חותכות וברורות. שגם כשאנחנו תחת הלחץ האדיר הזה, כל אחד יודע בדיוק מה הוא עושה. אני כמפקד נדרשתי למשימה שלא הכרתי, אבל היחס לזה כמשימה חשובה ביותר, אפשר להגיד אפילו דרמטית לחטיבה, גרמה לי להבין שצריך לעבוד קשה בלמידה שלה, שצריך להביא אנשים טובים עם רוח לחימה, שיהיו רציניים, רופאים מקצועיים, לתת בהם את האמונה שאנחנו באמת חשובים ויכולים להציל חיים, וככה להתייחס למשימות שהן לא ברורות לנו, אבל חשובות.